שלום לכולם, בשיעור של היום אנחנו ממשיכים בפתרון בחינת מה"ט בבטיחות בבנייה, אביב 2024 מועד א', והשיעור של היום הולך להיות למעשה החלק השלישי מתוך 5 חלקים, שבהם אנחנו פותרים ביחד את כל השאלות האמריקאיות המופיעות בבחינה. הסרטון של היום למעשה הולך לפתור ביחד איתכם את שאלות 21 עד 30, כאשר בסרטון הראשון פתרתי את שאלות 1 עד 10, ואחרי זה פתרתי ביחד איתכם את שאלות 11 עד 20. אז כל מי שפספס את שתי השיעורים הקודמים, זה הזמן לעצור את הסרטון, לחזור אחורה, לראות שאתם סגורים על כל מה שעברנו בשיעורים הקודמים, ורק לאחר מכן לבוא לסרטון של היום, שבו אנחנו הולכים לפתור ביחד או להמשיך לפתור ביחד את שאלות 21 עד 30 בשאלות האמריקאיות המופיעות בבחינה. חברים, במידה ופספסתם, במידה ולא ראיתם, במידה ולא שמעתם, הספר החדש שלי, המדריך המלא לבטיחות בעבודות בנייה, יצא לאור וזמין לרכישה אצלי באתר. הספר למעשה מקבץ לכם את כל הידע הנדרש בבטיחות בענף הבנייה, מעניק הבנה עמוקה של כללי הבטיחות ומספק כלים מעשיים ליישום שלהם במציאות. כמו תמיד, לינק לעמוד הרכישה של הספר נמצא לכם מתחת לסרטון הזה. וחברים, במידה ועדיין לא נרשמתם כמנויים לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום שמופיע לכם מתחת לסרטון. למעשה, ברגע שאתם נרשמים כמנויים לערוץ, אתם מקבלים ממני התראה כל פעם שאני מכין תוכן חדש 100% בחינם במיוחד בשבילכם. אז אחרי כל ההקדמה חברים, הסבר קצרצר על איך הולך לעבוד השיעור, ממש כמו בשיעורים הקודמים. אני הולך לעבור איתכם על 10 שאלות מה"ט בבחינה של אביב 2024 מועד א', ולמעשה לאחר כל אחת מהשאלות אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה, ולאחר מכן אני אציג לכם את התשובה הנכונה על פי מה"ט, ויראה לכם בדיוק מה ההסבר לאותה תשובה. אוקיי חברים, אז אנחנו מתחילים בשאלה 21. באיזה חומר יהיו עשויים ובאיזה צורה יחוברו קושרות לתומכות מעץ למערכת הדפסות? 1. יהיו מעץ בחוזק נאות ויחוברו לתומכות במסמרים וחוטי קשירה. 2. יהיו מעץ בחוזק נאות ויחוברו לתומכות במסמרים ובחוטי מתכת שזורים. 3. יהיו מצינורות מתכת, יחוברו לתומכות במסמרים ובחוטי מתכת שזורים. ו4. יהיו מצינורות מתכת ויחוברו לתומכות במסמרים ומצמדות מיוחדות. אז שאלה 21 למעשה עוסקת מאיזה חומר יהיו עשויים הקושרות לתומכות מעץ למערכת הדפסות. אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה תשובה מספר 2. ההסבר לתשובה למעשה נמצאת בתקנות הבטיחות בעבודה, עבודות בנייה. סעיף 93 עוסק בקשירת תומכות. סעיף ב' עוסק בזה שהקושרות לתומכות מעץ יהיו אף מהם מעץ בחוזק נאות, יחוברו לתומכות במסמרים ובחוטי מתכת שזורים או באביזרים נאותים אחרים, וזה פותר לנו את שאלה 21. שאלה הבאה, שאלה 22. מהו תפקידן של קושרות אלכסוניות במערכת הדפסות? 1. לפזר כוחות אנכיים. 2. לפזר עומס בין התומכות. 3. למנוע קריסה של מערכת התומכות. 4. תשובות א' וג' הם הנכונות. ניתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה. מה תפקידן של קושרות אלכסוניות במערכת הדפסות? אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה סעיף מספר 3, למנוע קריסה של מערכת התומכות. התשובה נמצאת בתקנות, קצת נבלעת בתוך כל המלל, אבל אני אסביר לכם בדיוק איפה זה רשום. סעיף 93 שכבר לפני כמה רגעים ראינו אותו, קשירת תומכות. אז תראו בסעיף א' מה רשום לנו. התומכות של מערכת הדפסות יקשרו ביניהם כדי להקנות למערכת קשיחות, עמידה בעומסים, שיווי משקל, יציבות ועמידה בפני קריסה. זה למעשה התפקיד של אותם תומכות, ולמעשה זה פותר לנו את שאלה 22, מה התפקיד
של התומכות במערכת תפסות. שאלה 23. מהן המידות חתך הרוחב של קרש המשמש כתומכת למערכת התפסות העשויה מעץ? שאלה קצת בעייתית, כי זה מצריך מכם ממש לזכור בעל פה מה שרשום בתקנות, אבל אני כן אגיד שהתשובה מופיעה בתקנות. סעיף מספר 1, 2.5 על 10 סנטימטר, סעיף מספר 2, 5 על 10 סנטימטר לפחות, סעיף מספר 3, 5 על 15 סנטימטר לפחות, או סעיף מספר 4, 5 על 20 סנטימטר לפחות. אני אתן לכם מספר רגעים לחשוב על התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה תשובה מספר 2, 5 על 10 סנטימטר לפחות. והתשובה הנכונה נמצאת לנו בסעיף מספר 90, תומכות מעץ. א', מידות חתך הרוחב של קרש המשמש כתומכות יהיה 5 על 10 סנטימטר לפחות, וזה פותר לנו את שאלה 23. שאלה 24, איך נדרש להעמיד תומכות בתפסה אופקית? 1. בצורה אנכית בלבד. 2. אנכית עם סטייה מותרת של עד 5% מהקו האופקי. 3. אנכית עם סטייה מותרת של עד 5% מהקו האופקי, אם גובה התומכות אינו עולה על 3 מטר. 4. לפי הנחיית מנהל עבודה. אז גם שאלה 24, שאלה שצריך קצת לחשוב לפני שפותרים. אני אתן לכם כמה שניות לחשוב על התשובה הנכונה, וכבר נראה מה התשובה הנכונה על פי אתר מה"ט. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה סעיף מספר 1, בצורה אנכית בלבד. תראו, גם מי שלא באמת יודע איפה נמצאת התשובה, שכמובן עוד רגע נראה איפה זה נמצא פיזית בתקנות, יכול כבר לקבל תחושה מהשאלה מהי התשובה הנכונה. סעיף 4, קצת לא נראה שזה יהיה הכיוון של התשובה. סעיף 2 ו-3, גם הם קצת בעייתיים. מי שקצת זוכר את התקנות יודע שבשום מקום לא רשום הגבלה על גובה התומכת. אז סעיף 3 וסעיף 2 גם צ'יק צ'ק אפשר לפסול אותם. סעיף מספר 1 מופיע בצורה מפורשת בתקנות, ולמעשה בתקנות הבטיחות בעבודה, סעיף 89, תומכות לתפסות אופקיות. התומכות לתפסות אופקיות יעומדו בצורה אנכית. כלומר, התקנות בכלל לא מאפשרות לנו שום אופציה אחרת, וזה פותר לנו את שאלה 24, ואנחנו עוברים ביחד לשאלה מספר 25. שאלה 25, באיזה מקרים מותר להתקין גידור שאינו עולה על דרישות החקיקה? 1. רק אם הוקם על ידי בונה מקצועי לפיגומים ובהתאם להנחיות מהנדס בניין. 2. רק במידה וניתן אישור של מפקח עבודה ראשי לגידור בתנאים מיוחדים. 3. רק במידה וניתן אישור של מפקח לגידור בתנאים מיוחדים לאחר ביקור במקום. 4. רק במידה וניתן על כך אישור של מהנדס החברה המבצעת. השאלה 25 מדברת על גידור שאינו עונה לדרישות החקיקה. ניתן לכם מספר שניות לחשוב מהי התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה סעיף מספר 2, רק במידה וניתן אישור של מפקח עבודה ראשי. טיפ קטן לכל הסטודנטים שניגשים ורוצים להיבחן בבחינת בטיחות מה"ט הקרובה או הזאת שאחריה. תעשו לעצמכם כמו דף מסודר שבו תרשמו מה מצריך אישור של מפקח עבודה ראשי, מה מצריך אישור של מפקח עבודה אזורי, ומה מצריך אישור של מפקח רגיל. יש כל מיני מקומות בתקנות שבהם מופיע המילה מפקח עבודה ראשי, כלומר האישור של אותו חריגה מהתקנות היא רק בתנאי שמפקח עבודה ראשי מאשר. יש מקומות שבהם מפקח עבודה אזורי יכול. זה נכון גם לגבי צווי בטיחות או צווי שיפור. גם פה יש פה עניין של מי מוציא מה, אז כל הדברים האלה זה דברים שאתם צריכים להכיר אותם, ואני ממליץ לכם לסכם אותם על דף אחד במקום אחד, שיהיה לכם מאוד מאוד קל לזכור את כל הניואנסים האלה.
אז התשובה למעשה נמצאת לנו בסעיף 11א בתקנות הבטיחות בעבודה, עבודות בנייה. למעשה, מי שמכיר קצת את התקנות יודע שסעיף 9 וסעיף 10 מדברים על גידור של משטחי עבודה ומדרכות מעבר, כאשר סעיף 9 מדבר על זה שיש צורך בגידור על ידי אזן יד, אזן תיכון ולוחות רגל, וסעיף 10 מדבר על באיזה גובה יש להתקין כל אחד מהאלמנטים האלה. איזה גובה אנחנו מתקינים את האזן יד, איזה גובה אנחנו מתקינים את האזן תיכון, וכמובן באיזה גובה אנחנו מתקינים את הלוחות רגל. סעיף 11א מדבר על אמצעי גידור מיוחדים. שימו לב מה רשום, וגם הדגשתי לכם את זה. מפקח עבודה ראשי רשאי לאשר אמצעי גידור מיוחדים. כלומר, גם אם יש לנו אמצעי גידור שלא עונים לתקנות, למעשה אנחנו יכולים לקבל אישור ממפקח עבודה ראשי לאשר אמצעי גידור מיוחדים. רק בשביל הדגש, מעולם לא נתקלתי במצב שמפקח עבודה ראשי מאשר אמצעי גידור כאלה, ובגלל זה הרבה פעמים אנשים קצת מדלגים על חלקים בתקנות, כי הם מרגישים שהם לא ישימים. בכל זאת אתם צריכים להכיר את כל מה שרשום שם, ולדעת איך לגשת לכל אחת מהשאלות בבחינה. שאלה הבאה חברים היא שאלה 26, האם קיימת דרישה לאורכו של אדן פיגום סקפים, אם ידוע מה רוחב מיטת משטח העבודה? 1. יבלוט 10 סנטימטר מכל צד מרחובו של הפיגום. 2. יבלוט 5 סנטימטר מכל צד מרחובו של הפיגום, ובסך הכל 10 סנטימטר. 3. יכול להיות ברוחב מיטת הפיגום ובלבד שיהיה יציב. 4. אין כל דרישה בתקנות לעניין מידת אורכו של האדן. האמת שזו שאלה לא כל כך מסובכת, אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה תשובה מספר 1, יבלוט 10 סנטימטר מכל צד מרחובו של הפיגום. התשובה למעשה נמצאת בתקנות הבטיחות בעבודה, עבודות בנייה. סעיף מספר 36 מדבר על אדני פיגום סקפים. סעיף ב' באותו סעיף של התקנה מדבר על זה שהאדנים יהיו מאוזנים ומוצמדים לבסיס של הפיגום או לתשתית בכל שטחם התחתון, ויבלטו באורך של 10 סנטימטר לפחות מעבר לסקפים. וזה למעשה פותר לנו את שאלה 26. חברים, שאלה 27, שאלה קצת טריקית. לאחר תיקון תקנות עבודות בנייה משנת 2019, מאיזה גובה נחשב פיגום סקפים ממתכת לפיגום סקפים מיוחד? עכשיו, זו שאלה שאני קראתי אותה בפעם הראשונה, הרגשתי שהיא מאוד מאוד לא הוגנת. אני בעצמי מלמד את הקורס בטיחות בבנייה, ואני לא עובר עם הסטודנטים אל כל מה שהיה בתקנות הישנות, אלא רק מה שקיים בתקנות החדשות. אבל בגלל שתבינו שב-2019 ביצעו תיקון לתקנות מבחינת פיגום סקפים, ולכן השתנו קצת ההגדרות של פיגום סקפים מיוחד. אני אקריא לכם את התשובות, וכמובן גם אני אראה לכם איפה נמצאת התשובה הנכונה, אבל אם אני אהיה כנה, השאלה הזאת מבחינת מה היא שאלה לא כל כך הוגנת. אז התשובה הראשונה, החל בגובה של 18 מטר, התשובה מספר 2, החל בגובה 30 מטר, 3, בכל גובה אם הפיגום מתוכנן בצורה מיוחדת או מחומרים מיוחדים, ו4, תשובה ב' וג' נכונות. אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה, תנסו לחשוב על ההגדרה של פיגום סקפים מיוחד, לפי התקנות. אוקיי חברים, אז התשובה הנכונה היא למעשה סעיף מספר 2, החל בגובה 30 מטר. מי שזוכר קצת את התקנות, בחלק של ההגדרות, יש לנו למעשה פיגום סקפים מיוחד. אני רק רוצה לחדד כמה דברים קטנים. אז דבר ראשון, בתקנות, בהגדרות, ממש בפרק הראשון, מדברים על פיגום סקפים מיוחד, פיגום סקפים שגובהו מהנקודה הנמוכה של המשטח שעליו הוא עומד, עד למשטח העליון, עולה על 30 מטר. שמתי לכם פה גם שהיה פעם הגדרה של פיגום מיוחד, וההגדרה הזאת היא למעשה התבטלה ב-2019 שתקנו את התקנות. אז בתקנות הישנות, פיגום מיוחד זה פיגום סקפים מפלדה, שמהגובה הנמוכה של המשטח שעליו עומד עד למשטח העליון עולה על 50 מטר,
פיגום שצורתו מיוחדת וכו' וכו' וכו'. מה שחשוב לי להדגיש פה חבר'ה, שבתקנות הישנות בכלל לא הייתה הגדרה לפיגום זקפים מיוחד. היה רק הגדרה למה זה פיגום מיוחד. ולכן יש פה איזה עניין קצת לא הוגן בעיניי מבחינת הסטודנטים, ששואלים אותם על משהו שכבר לא ממש קיים או שפעם לא היה קיים, ולכן זה מבלבל, אבל בכל זאת תסתכלו שהמספר 30 או 30 מטר זה מספר שאתם כן צריכים להכיר אותו בתור ההגדרה של פיגום זקפים מיוחד. אוקיי חברים, אנחנו ממשיכים ואנחנו כבר בשאלה 28. מה יהיה המידות של אדן לפיגום זקפים ממתכת המונח על רצפת בטון? 1. לפחות בעובי תותב רגל הפיגום. 2. שטח החתך יהיה 50 סנטימטר רבוע והעמידה הצרה לא תפחת מ-4.5 סנטימטר. 3. רוחבו 20 סנטימטר וגובהו 4.5 סנטימטר. 4. רוחבו 12 סנטימטר וגובהו 2 סנטימטר. אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה. שוב פעם, השאלה מדברת על מידות של אדן לפיגום זקפים. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה תשובה מספר 3, רוחבו 20 סנטימטר וגובהו 4.5 סנטימטר. אז למעשה התשובה נמצאת בסעיף 36 בתקנות, אדני פיגום זקפים. זקפי הפיגום יעומדו על אדני עץ אשר יונחו בניצב למבנה ויהיו ברוחב של 20 סנטימטר ובעובי של 4.5 סנטימטר לפחות. חברים, תראו איזה יפה התקדמנו, אנחנו כבר בשאלה 29. בהתאם לתקנות, מאיזה מועד חייב פיגום זקפים שגובהו מעל 8 מטר לעמוד בדרישות התקן? אז אם לפני שתי שאלות אמרתי לכם שהייתה שאלה לא הוגנת, אז שאלה 29 היא שאלה מאוד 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 לא הוגנת. אפילו אני הייתי חייב לפשפש ככה ולחפש בדיוק את השנה שבה התקנו את התקנות, בשביל לראות בדיוק כמה חודשים הם נתנו לקבלנים לעבוד עם הפיגום הקודם, עד שהם הכריחו אותם לעבוד עם התקנות החדשות. אז השאלה היא שאלה לא הוגנת, אני אקריא את התשובות ואני אראה לכם אחרי זה את התשובה המפורטת. אז הסעיף הראשון, 6 חודשים מיום פרסומן של התקנות, כלומר יולי 19. 2, 18 חודשים מיום פרסומן של התקנות, כלומר יולי 2020. 3, 24 חודשים מיום פרסומם של התקנות, כלומר פברואר 21. 4, מיד עם פרסומם של התקנות, דהיינו פברואר 2019. רוב הסטודנטים שניגשו לבחינה לא ממש ידעו איך לגשת לשאלה הזאת, שאלה ממש לא הוגנת. אני אתן לכם כמה רגעים, אולי מישהו כן יוכל למצוא את התשובה, ואני כבר אראה לכם את התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא למעשה סעיף מספר 2, 18 חודשים מיום פרסומן של התקנות, כלומר יולי 2020. עכשיו, שימו לב שחיפשתי באינטרנט ומצאתי לכם ממש את קובץ התקנות שהתקנו אותם ב-27 בינואר 2019. למעשה, ב-2019, בינואר 2019, נכנס לתוקף שינוי בפרק של פיגומים בתקנות הבטיחות בעבודה, עבודות בנייה. ואחרי שתיקנו את התקנות, גם בוצע תיקון בתקן ישראלי 1139 שעוסק בפיגומים. אז הבאתי לכם פה איך נראה הקובץ של התקנות, אתם יכולים למצוא את זה באינטרנט בלי בעיה בכלל. מה שחשוב להכיר, שסעיף מספר 19 באותו קובץ תקנות, שזה למעשה הקובץ שעליו חותם שר העבודה, שמאשר את התיקון של התקנות. אז תראו, סימנתי לכם באדום למטה, בסעיף ב' יש לכם 1, 2 ו-3. 1 עולה על 30 מטר 6 חודשים מיום פרסומם. 2 עולה על 8 מטר ואינו עולה על 30 מטר 18 חודשים מיום פרסומם. למעשה הם מדברים על זה מה צריך להיות גובה הפיגום, ולפי זה מהו מועד עדכון התקנות, שזה קצת גדול וקשה לזכור את זה בטח ובטח בעל פה, אבל בגדול אם הפיגום הוא בין 8 מטר עד 30 מטר, יש לכם 18 חודשים, או היה לכם לפחות 18 חודשים, עד שהתקנות נכנסו לתוקף, וזה פותר לנו את שאלה 29. שאלה 30 ושאלה אחרונה לשיעור של היום.
האם כל חלקי פיגום זקפים חייבים להיות מסומנים לשם זיהויים? 1. רק זקפי הפיגום והמיטות חייבים להיות מסומנים בסימון קבע. 2. כל חלקי הפיגום ללא יוצא מהכלל חייבים סימון של קבע הכולל את שם היצרן, מועד הייצור ודגם הפיגום. 3. רק זקפי הפיגום חייבים להיות מסומנים בצבע לשם זיהויים. 4. כל חלקי הפיגום ללא יוצא מהכלל חייבים להיות מסומנים בצבע בולט בדבר ההתאמה לתקן הישראלי. אז שאלה 30 ואחרונה לשיעור של היום מדברת על סימון החלקים של פיגום זקפים. אני אתן לכם מספר שניות לחשוב על התשובה הנכונה. אוקיי חברים, התשובה הנכונה היא כמובן תשובה מספר 2. כל חלקי הפיגום חייבים סימון קבע. אז התשובה נמצאת בתקנות הבטיחות בעבודה, סעיף 34 פיגום זקפים. שימו לב, סימנתי לכם את סעיף א'2 ורשום בו כל רכיב מרכיבי הפיגום סומן על ידי יצרן הפיגומים בסימון של קבע, כולל את הפרטים הבאים: שם היצרן, דגם הפיגום ומועד הייצור. וחברים, זה פותר לנו את התשובה לשאלה מספר 30. זהו חברים, זה למעשה היה כל השאלות שרציתי לעבור ביחד איתכם בשיעור של היום, שזה למעשה היה החלק השלישי מתוך 5 חלקים, שבהם אנחנו פותרים יחד את כל השאלות האמריקאיות בבחינת בטיחות 2024 מועד א'. בשיעור הבא זה יהיה חלק 4 מתוך 5, ובואו נפתור את שאלות 31 עד 40. חברים, אני מקווה שהכל היה ברור ואנחנו ניפגש ביחד בשיעור הבא.